ואיתנו איש העסקים המעורב ברשת מועדוני הגרי, מר ניסים ביטון. שלום מר ביטון, מה שלומך? הלו? מר ביטון? מור, הוא ירד מהקו, שהוא לא יודע למה. אז תנסי ללעות עוד פעם את מר ביטון, אולי הוא בלבל שקראת קראתי לו מר ביטון ולא גנב. סני ססון, איש העסקים והיזם החברתי. שלום לך. שלום לך. תדבר לפומית בבקשה, טוב? אני מדבר לפומית בבקשה. עכשיו אתה מדבר איתנו, תודה ארי שם, אני מספיק, תודה רבה. שלום גם ליזם, איש העסקים והמשורר מר ניסים ביטון, מהגרי. המשורר של אחותך, מניאק, איזה משורר? אני לא יודע לקצור אפילו, מה זה משורר? למה אתה מקלל? זה רדיו. אבל למה אתה אומר משורר? אני משורר? כן. אנחנו עושים עכשיו פרויקט בעתידים. לעתידים, ברמת החלטה. משהו ל-1200 מטר. גריי גם? גריי, 1200, אחד המקומות היפים בארץ. פותחים אותו עוד חודשיים. מי יהיה בהופעת הבכורה, ניסים? שלומי שבת. שלומי, עצוקי. תעלה אותו גם, אני אקלל אותו, המניה כזה. לא, ניסים, איך אתה... סני. שיהיה גברי. מי? שלומי גברי, מה אתה רוצה? שיהיה גברי ויתחיל להופיע כבר, יאללה. רגע, הנה, בוא אני אשאל לך שאלה. בשמונה בפברואר במודיעין, מי מופיע, אתה יודע? מי בשמונה בפברואר? אני לא יודע. ישי לוי, קבל. ישי לוי מספר אחד בארץ, הגדול מכולם. יותר טוב מחיים משה? לא, חיים משה מספר אחד. אז מי מספר אחד? לא הבנתי. ישי וחיים הכי טובים בארץ, אתה מניאק, אתה רוצה לסכסך. רגע, הם הכי טובים, זאת אומרת שהם יותר טובים משלומי שבת? שלומי שבת אחד הגדולים, אל תלכלך. אני לא מבין, תחליט. תגיד לי, שלומי זה אח שלי, אתה לא יכול להחליט בינינו.